האבטר עמכם. בסרטון זה נעבור על 9 בדיחות לשון באבטר. סדר הבדיחות נקבע לפי כמה שאני צוחק מהם, אבל זה ממש לא משנה, כי צחוק זה דבר מאוד סובייקטיבי. אני מזהיר מראש, אני הולך להסביר בסרטון הזה בדיחות. בדיחות לשון, אז למי שלא אוהב שמסבירים לו בדיחות, אז שיקח את זה בחשבון. הערוץ הזה הוא ערוץ ישראלי שמדבר בעברית, ולכן חלק מהצופים לא יבינו את הבדיחות באנגלית, לכן אני אסביר מה שצריך להסביר, ואני מתנצל בפני אלה שכן מבינים אנגלית. בנוסף לכל בדיחה, אני אציג את התרגום שלה בעברית ואדרי גם אותו. אם יש עוד בדיחות ומשחקי לשון באבטר שלא הכנסתי, זה או כי שכחתי או כי לא חשבתי שהן שוות התייחסות. מוזמנים לכתוב בתגובות. ותודה לאייל, יועץ הערוץ הלא רשמי לענייני אנגלית, על העזרה עם האנגלית. אז בואו נתחיל. Here for a rematch? Trust me, Zuko. It's not gonna be much of a match. אז זה לא ממש בדיחה, אבל זה קטע נחמד. בתרגום מילולי לעברית זה לא הולך להיות אותו סוג של קרב. בתרגום הרשמי תרגמו את זה ל... את רוצה קרב חוזר? סמוך עליי, צוקו. הקרב הזה יהיה שונה הפעם. שזה מדויק מבחינת המשמעות, אבל כבר אין כפל לשון. אם כי במקרה הזה זה לא נורא לדעתי. זה לא הפסד מאוד גדול. Here's something I think the real soccer would say. What does the cabbage merchant use to fix his cabbages? A cabbage patch. כפי שאפשר לנחש גם בלי להבין את הבדיחה, זאת בדיחת לשון מטומטמת. אז סוקה שאל במה ישתמש איש הכרובים כדי לתקן את הכרובים שלו, ב-cabbage patch. אז למילה patch יש שתי משמעויות. patch זה טלאי, כלומר להטלי, כלומר לתקן עם טלאי במקרה של בגדים, וזה גם אומר ארוגה שבה מגדלים כרוב. בעברית תרגמו את זה ל... הנה משהו שאני חושב שסוקה האמיתי היה אומר. איך סוחר הכרובים היה מצליח להתאפק ולא להתרגז? אוכל כרוב כבוש! וזה נחמד, אבל די מאולץ יחסית לבדיחה באנגלית. I'm from Kangaroo Island. Oh, Kangaroo Island, eh? I hear that place is really hopping. בומי הוא מלך בדיחות הלשון של אבטר. במקרה הזה הוא אמר שהוא שמע שהאי קנגרו, שזה אגב איש שלא קיים בעולם של אבטר, הוא מקום מאוד הופינג. שזה סלנג באנגלית למקום עמוס פעילות, נגיד מסעדה שבה התור ארוך ולוקח למלצר הרבה זמן להתמנות עליך כי כל השולחנות מלאים, אפשר לתאר אותה כהופינג. וכמובן, חוץ מזה, הופינג זה לקפץ כמו קנגרו. אז בעברית תרגמו זה לבדיחה ממש נחמדה. מי האי קנגרו אדוני? או, קנגרו אתה אומר, אה? שמעתי שכדאי לקפוץ לשם. המראה מצוינת לעברית. You can't arrest me. You all need me more than you know. Looks like Long Fang is long gone. yeah, I've been waiting to use that one. טוב, זאת בדיחה נחמדה פלוס. Long gone זה ביטוי שמשמעותו נגמר, מת, נעלם, הסתיים, חלף ואינו. אי אפשר לתרגם את הבדיחה, אז תרגמו את זה לבדיחה חדשה בעברית. אתם לא יכולים לעצור אותי. כולכם צריכים אותי יותר ממה שאתם חושבים. לונג פנג יכול מצידי להתחרפנג. חיכיתי לרגע הנכון להגיד את זה. תרגום לא רע יחסית לבדיחה המקורית. אמנם זה אולי ניסוח דחוק יותר, אבל האווירה היא אותה אווירה לדעתי. גם באנגלית זה קצת דחוק, אז סחטן על האמרה לעברית. היי, טוף. Would you say you and Aang have a rocky relationship? I told him to say that! Rocky relationship. אז רוקי מלשון הפועל רוק שאומר לנענע. Rocky relationship זה קשר עם הרבה מאמורות, לא יציב. וכמובן רוק זה גם סלע, וטופי כשפית צלעים כאילו. אוקיי, זה בדיחה גרועה, אבל מה לגבי העברית? היי, טוף! את חושבת שאנג מעריץ את האדמה שאת דורכת עליה? מישהו יכול להסביר לי זה? מה עבר להם בראש? מה זה אומר? למה הקהל צוחק מזה? אני לא מבין. Well, that explains why I can't catch a fish around here. Because normally my fishing skills are off the hook. Get it? Like a fishing hook? משום שבדרך כלל כישורי הדייג שלי הם off the hook. Off the hook זה ביטוי שמשמעותו חבל על הזמן, מהמם. וכמובן הוק זה קרס של סוקה משתמש בו כדי לדוג. ככה זה בגרסה העברית. זאת הסיבה שלא הצלחתי לתפוס כאן שום דג. כי בדרך כלל הקרס שלי מתמלאת ישר מהקרס. הבנתם?
קרס, קרס. כמו במקרה של לונג פנג, עשו המרה מצוינת לעברית, כי למרות שהבדיחה מאולצת, האווירה היא אותה אווירה. כמו באנגלית, גם פה היא יותר מביכה מאשר מצחיקה. עכשיו מסתבר שיש פה עוד חצי בדיחה של טוף. Too bad your skills aren't on the hook. חבל שכישורי הדייג שלך הם לא on the hook, כלומר על הקרס. כלומר, היא שיחקה פה עם הביטוי ואמרה, לא, אנחנו דווקא רוצים שכן יהיה משהו על הקרס, כלומר שתצליח לדוק בו משהו. וזו תגובה מעולה, כל כך טוב מצידה להגיד את זה, אבל בעברית יש פה בעיה. חבל שהקרס שלנו עדיין ריקה. זה לא כזה שנון, לא כזה מצחיק, והבעיה היא שאנג וקטרה צוחקים מזה, למרות שזה לא מצחיק. אז זה נראה כאילו או שהרף שלהם נמוך, או שהם צוחקים אליה אפילו מרחמים. כאילו, הסצנה הולכת לאיבוד. אבל אין מה לעשות, דברים כאלה קורים בתרגומים. Who are you? My name's Tough, because it sounds like tough. And that's just what I am. קוראים לי טוף, כי זה נשמע כמו המילה קשוח, וזה בדיוק מה שאני. זאת בדיחה קורעת. היוצרים יורדים פה על עצמם על איך שהם עשו את טוף קשוחה וגברית, ובחיית, אני די בטוח שהמקור לשם שלה זה המילה טוף, כשזה אומר קשוח. אבל הסיטואציה הזאת שהאדם השרירן הזה עומד וצועק את השטויות האלה פשוט הזויה, וטוף מבסוטה, וזה אדיר. המדבבים בשתי השפות עשו עבודה ענקית בלספר את הבדיחה. בעברית זה נשמע ככה. מי אתה? קוראים לי טוף, כי זה נשמע כמו טוף, והקול שלי מזכיר טופים גדולים. אוקיי, אז הקול שלה לא נשמע כמו טוף, אבל חלק מהקטע הזה שהבדיחות מטומטמות, אז בתכלס יציאה טובה מהקופסה. Then how can I prove my innocence? Simple. I say what happened, and then you say what happened, and then I decide who's right. That's why we call it justice, because it's just us. Justice זה אומר משפט או צדק. Just us זה אומר רק אנחנו. אז הסיבה שקוראים לזה justice היא כי רק אנחנו משתתפים. זה פשוט כפל לשון מוצלח ומתאים לדמות ההזויה של ראש הכפר. בעברית תרגמו זה ל... אז איך אני אוכיח שאני חף מפשע? פשוט מאוד. אני אגיד מה קרה ואז אתה תגיד מה קרה ואז אני אחליט מי צודק. לכן קוראים לזה משפט. משפט אתה, משפט אני. אני חושב שזאת בדיחה ממש טובה. לא כמו המקור, אבל בדיחה ממש טובה ומוצלחת. You can't keep us here. Let us leave. Let us leave. בדיחת הלשון הכי טובה באבטר. Let us leave זה אומר, תן לנו ללכת וגם עלי חסה. אבל כמה חבל שדווקא הבדיחה הכי טובה קיבלה תרגום כל כך מאכזב. אתה לא יכול להחזיק אותנו כאן, תן לנו ללכת. עלי בשלכת? או, זה מתחרז, אז זה מושלם, וואו, איזה יופי. אני יודע, בוא נתרגם את סמוק אנד שדו לצל וערפל. גאון! זהו, עד כאן הסרטון, מקווה שנהנתם, שצחקתם, תרשמו בתגובות איזה בדיחה אתם הכי אהבתם, תעקבו ברשתות החברתיות, תרסו רישום לערוץ, עובדה מעניינת. אני מזכיר פה המון את שני היוצרים של אבטר, מייקל דנטה דימרטינו ובריאן קונייצקו, אבל ראוי להזכיר אדם נוסף שאחראי מאוד להצלחה של הסדרה, והוא אהרון אהז, הכותב הראשי של הסדרה. הוא ואשתו באותו זמן, אליזבת, היו אחראים לכתיבת כמה מהפרקים המוצלחים ביותר של אבטר. לצערי, לא הרבה ידוע להם, אפילו בסרט של אבטר יש וידאו לשנייה של אהרון, וזהו. ההשערה שלי היא שבעוד לבריין ומייקל היה את הכישרון האומנותי והחזון הסיפורי, אהרון ואליזבת ושאר הכותבים והבמאים היו שם כדי לעשות את התכלס, להעביר את הסיפור של העלילה והדמויות. אהרון ואליזבת לא המשיכו עם הצוות להגדה של קורה, ואין ספק שזה מורגש. לפי IMDb, מתוך 10 הפרקים הפופולריים ביותר, אהרון כתב 4, לא כולל סיפורי בסינקסה שהוא לא כתב, אבל זה כן היה הרעיון שלו, ואליזבת כתבה 2. אחרי אבטר, אהרון המשיך ליצור ולכתוב, ולגבי אליזבת, לא הצלחתי למצוא עליה כלום באינטרנט. התיעוד היחיד לכך שקיימת אישה כזאת זה בקרדיטים של הסדרה. אולי פשוט פרשה מהמקצוע. אפשר לנסות לעשות תחקיר עמוק יותר על הזוג הזה ועל ההשפעה האדירה שלו לסדרה, אבל זה מה שיש לי כרגע.
חוץ מזה גיליתי שאם אתם בלוס אנג'לס ורוצים לקרוא את התסריטים המוקדמים של הסדרה, אתם יכולים לגשת לגילדה של הכותבים ולקרוא את זה שם. אם אתם בלוס אנג'לס. להתראות, ויהיה אבטר עמכם.